האימון עצמו הוא כדי שכל התאים שלנו בגוף יהיו מסונכרנים כמו מכונה משומנת. שהמכונה שלי, כל האיברים עובדים נכון, הרגשות, המחשבות, המכונה הזאת עובדת נכון כדי להעביר את המסר. התרגיל הולך ככה, אנחנו מתחילות אותו מפה. לעצור. עכשיו לעצור. זה מעולה לגב, כן. קצת להרגיש את החוליות של זזות, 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 זזות. להוריד הכל, מה זה עושה? כן, זה מזרים את הדם, זה גורם לנו לנשום יותר. זה מעלה רמת אנרגיה, זה משחרר הרבה פחד, זה משחרר הרבה לחץ, זה משחרר הרבה עוד. היה מענה ביותר, יש דברים קטנים ככה שלמדתי לגבי עצמי, אזורים של מתוחים אצלי. ידעתי חלק מהם, זה רק חיזק לי את מה שידעתי קודם. בראייה של אנשים אחרים, אני אשמח להשתתף לעונג, כיף לי, אני מרגישה מרחפת כאן.